היי, אני אילן, יחיד משמרת במקד מכל הלב. רציתי לאחל לאנחל חג שמח ובריאות לכולם. היי, אני אנחל, סמבה צפיקו צפון. אני מאחל המון אושר, בריאות ונחת לשיר. שיר גל, צוירת מבעד אחד, מאור 68. ואני רוצה לאחל לך, גילי, חג פסח שמח וקשיר לך ולכל חיילי צה"ל. היי, אני גילי, ואני מאחל בריאות, אושר, שמחה וחג פסח שמח לשרון. היי, אני שרון, מ"פ סוף בגדוד 869, ואני מאחלת חג שמח לדניאל, הסמ"ך מ"פ שלי. היי, אני דניאל, סמ"ך מ"פ סוף בגדוד 869, רוצה לאחל חג שמח ומענה לניאל. היי, אני ניבי חזקאל, לוחם בגדוד הרעיות הירדן וחטיבת הבקעה והעמקים, מאחל לך שחר חג פסח שמח, הרבה בריאות ואושר. היי, אני שחר, סמפצית בחטיבת הבקעה והעמקים, מאחלת למיכל חג פסח שמח ובשר. היי, אני מיכל, משקית אש במפקדת פיקוד צפון בצפת, רוצה לאחל המון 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 בריאות, אושר וחג פסח שמח לגיא. אני גיא אליאס, 334 במכללת התכנים, קורס פיקוד, מאחל לאדר רייכמן. חג שמח. אהלן, קוראים לי אדר רייכמן, בגדוד 334, קורס מפקדים. מאחל למיקה פוג, חג שמח. היי, אני מיקה. קשת, אני מאחלת לך חג שמח. אני אוהבת לך הכי בעולם, ואני מאחלת לך בהצלחה ושתצליחי. ונשיקות. קשת, ניקוס חופשים, ואני מאחלת לדור חג פסח שמח. אהלן, אני דור, חוגד מחצמה 474, מאחל פסח שמח לחברה שלי שיר. כאן שיר מדר מחווה אלון, רוצה לאחל חג שמח ורק בריאות לאומי. מרי, אני המשת של השלמה אחרית לקצונה של חיל החינוך והנוער. אני רוצה לאחל לכולם המון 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 בריאות וחג פסח שמח. חג פסח שמח!